יאללה יאללה שימו לב כל אוהדי חולון בפתח תקווה בפתח תקווה סף חירום לכל הנוער לכל האנשים לכל המבוגרים וואלק בלגן יהיה שם אתם מבינים שלא בא לו נכנס יותר לחולון סף גירוש יש משחק חשוב יום שלישי הזה פה נגד רמלה כל הרמלאים זיכרונות עבר יפים יום שלישי יהיה בלגן פה אחרי זה נוסעים לפתח תקווה נחתוך שימו לב פתח תקווה אבי חמו אני גומר על כולם מי שלא בא וואלק דיר בלכון יאללה סלמתם.